אל תחפש רחוק, תישאר קרוב, כי ככה זה לאהוב את עצמך, לא מול המראה, תיכנס לתוך, כן זה יכול להעיר אותך, תסתכל לה בעיניים, תשחט את השפתיים, עד שזה יכאב לך קצת, בתוך תוכך היא מחכה, שתקפוץ לתוך המים ותפתח את העיניים, עד שזה ישרוף לך קצת, בתוך תוכך תדע. הפתעת אותי, משוגע, משוגעת. וואו, איזה אבסורד, אותו מקרר בגישה כל כך שונה. וואו, איזה אבסורד, אותו מקרר בגישה כל כך שונה. איזה אבסורד. כתבני, בעשה כתבני, בעשה כתבני, אני בעשה כתבני. טוב, גם דרך, ערב טוב, ככה, צורך העניין, אין לנו הרבה זמן, אז ככה, אני עובדת לסוגה. יגידו שהייתי העיניים, לשעות רצון, לשעות הפניים, אין אני, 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 אין אני. מחובר אלייך כמו גוף אל הנשמה, כאב ומנסה להתמודד עם הדממה, הזמן עובר לאט, חושב עליי. מה? אתם מזלזלים בתנועה ממונה? רות, קבלו שינוי בפקודה. רות, יש 15 קטנות. רות, לשנות את הפקודה. רות, עלייך להסביר.
אין לכם את ערכי צה"ל גם, רוח צה"ל, כל הערכים. אני מוביל, אני קצין עם ככה, יש לי ניסיון, אני הכי טוב בתחום, זה כבר מחזור בסיסי שלי, עשיתי הרבה מחזורים לפני, ואני לא חושבת שאתם יכולים לתרום לי מעבר חוץ מהחוויה. זה ככה אני מאמין שלי, אני חושבת שצריך לסיים כל דבר אם אני מאמין, אם לא אני מאמין אז אני כן יאמין. כי בחיים הכל עובר מטעויות למד והשתפר מה שכולך פנימי. קצת חולה. טוב, קודם כל הכבוד על הברור, אני רואה שכמעט כבוד, זה לא משנה. אני רוצה ככה לכם את הידע, מישהו יודע איזה אירוע ספורטיבי היה? אני לא יודע, טוב, אתמול הייתה צליחת הכנרת, אני שחיתי אותה, זה היה ממש כיף. רק חבל שלא ראיתי אף אחד מכם אתמול. ככה, כל אחד לצורך העניין יגיד בתורו, כמובן מיד אתם תדעו מי המסכן, יגיד בתורו מה הוא אוהב לעשות כשהוא מגיע הביתה. כן, דורית. טוב, אני... לא משנה, ככה, לצורך העניין. ככה, דבר ראשון, כשאני מגיעה הביתה, קונה פרחים ממה שלי. כתפיים איתנות ותאמין ותאמין, רק תאמין שבחיים הכל עובר מטעויות למד והשתפר מה שכולך פנימי אומר זו האמת שלך. לא לסלוח זו לא חולשה מטורפה בדרכך ודע את כל הסובב אותך. מסתכלים על הים המוצא מתחילים שיוצא נפוצה מצבות ומסדרים ערכות ונשקים אנחנו מתחילים תמיד עומדות על השם 5 דקות היינו שם הלכנו איתם עברנו עוד הצעה ככה בסוף הדרך כסיבה של כולם ביחד גם דורש דרך באחדות ובגבורה עוד נגיע לסיגה. כולם רוצים להיות קצינים, תמיד נכונים ומבצעים עשייה משותפת יש מאין, זו הדעה של כולם לצורך העניין אנחנו כאן ומכאן אנו ממשיכים לדרכנו החדשה One love, one heart.